בעניין הזה אנחנו משוחחים עם רפי סוויד, מנכ"ל קבוצת מוקד אמון, חברת האבטחה. ערב טוב לך. ערב טוב. שינוי תפיסת הביטחון של משטרת ישראל הפתיע אותך? משטרת ישראל וגם החברות עוסקות כל הזמן בניסיון לשפר את איכות השמירה, את עלויות השמירה. זה לא הפתיע אותי, אבל זה היה מוקדם מהצפוי. איך זה משפר את השמירה אם מורידים באבטחה? בגדול, אם מורידים את האבטחה, אם מורידים באבטחה, זה לא משפר את השמירה. בשביל לשפר את השמירה צריך לשנות את תפיסת האבטחה. זאת אומרת, לשנות תפיסת האבטחה זה לחזק את המעגלים החיצוניים, בכמויות, להגדיל את כמות כוח אדם במעגל החיצוני, בכמות כוח אדם איכותי ומיומן, ולהקטין כוח אדם במעגלים פנימיים יותר, כמו בדלתות ודברים כאלה. ואיך אתה מעריך שהשינויים האלה באבטחה של מקומות ציבוריים תפגע בך ובעובדים שלך? קודם כל, לא בהכרח שזה יפגע בנו, זה יכול להיות שיפגע בחלק מהעובדים הזוטרים יותר, כי בסופו של דבר, כמות העובדים אולי תרד, אבל זה לא אומר שהתקציב ירד, בגלל שצריכים לחזק את המעגל החיצוני, צריכים להתקין מיגונים אלקטרונים. בסופו של דבר, אני לא יודע אם השינוי התקציבי יהיה גדול. השאלה הגדולה, ולפעמים אנחנו שולחים לשאול אותה, מה זה יעשה לתושבים? היום קניונים זה מרחבים סטריליים, מוגנים, שאנשים מניחים שם את ילדיהם, באים לשם, וחלק מהתכונות והיתרונות של הקניונים זה המתחם המוגן, שבן אדם בא והוא מרגיש שהוא חש בתוך אזור מוגן, יכול להניח שם את ילדיו, יכול לתת להם מסתובב, לא כמו ברחוב פתוח, ברחוב ילדים קטנים, כן, אף אחד לא יחשוב אולי המשטרה צודקת בעניין הזה, ופשוט המצב השתנה לטובה, לשמחתנו, בשנים האחרונות, ואפשר להוריד את רמת האבטחה גם בקניונים. בדבר אחד אני בהחלט מסכים איתך, המצב השתנה לטובה, רמת הביטחון האישי של האנשים עלתה. יש לנו בלי עין הרע פחות פיגועים, אם בכלל, ורמה ירדה מאוד. אבל באותה מידה אפשר להחליט גם לטפל באוטו, כי הוא עוצר, ולחכות עד שיגמרו הברקסים, לחכות לתאונה. לכן אני חושב שההשתפרות של המצב בין היתר נובעת מאמצעי אבטחה שאנחנו נקטנו בהם, בדיוק. באמצעות הגברת האבטחה, באמצעות ערנות, הצלחנו לעשות שני דברים. קודם כל, לתת ביטחון אמיתי לתושבי ישראל, ובית, תחושת ביטחון. אנשים מרגישים בטוחים שהם במתחמים מוגנים. ימים יגידו אם המשטרה צדקה או לא. אנחנו, אגב, מה שמדובר כרגע, אנחנו עוד לא קיבלנו הוראה כתובה על הדבר הזה, ועוד ההנחיות לא ירדו לשטח. אנחנו כמובן נעשה מה שמשטרת ישראל תורה לנו, ומה שהלקוחות ירשו. ואנחנו כמובן נעקוב אחר ההוראות הבאות. רפי סוויד, תודה רבה לך. ערב טוב.